אנטוני, מה צ'רלל עושה? מה זה? מה זה? מה צ'רלי עושה? צ'רלי רץ אחרי צעצוע? איזה טונה, צ'רלי מצחיק? נכון שצ'רלי מצחיק? צ'רלי חיה מאוד מצחיקה. צ'רלי החיה מצחיקה והמשוגעת? הנה. הנה, אמא לוקחת את המצלמה ואבא ישחק עם צ'רלל. אנטוני, מה צ'רלי עושה? כן, צ'רלי מצחיק. צ'רלי, לאן צ'רלי הלך? הנה הוא שם. הנה צ'רלי חוזר. הנה צ'רלי חוזר. מה זה? מה זה? מה, אנחנו רוצים לתפוס את צ'רלי באוזניים? לא רוצים לתפוס את צ'רלי באוזניים? זה תנוקות טובים. איפה צ'רלי? איפה צ'רלי? הנה צ'רלי. הנה. הנה. הופה. טוב, נראה לי שטינטון מיצה את הבדיחה. מה כבר לא מצחיק? כבר לא מצחיק. יובה. היי. שיגבובו. היי. היי. אמא זילריר. אמא זילריר במתיקות. אנטוניק, קוקו. כן, קוקו. כן. כן, מתוק שלי. מתוקי, תגיד ביי ביי. ביי ביי מתוק. היי, צ'רלי מדפדף בזנב לנו לתוך המצלמה.